הלכות ברכות פרק ג', כותב הרמב״ם בהלכה ב', האוכל פת חייב לברך לפניה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. כשהגאון רבי יעקב עמדין, זכר צדיק לברכה, הוציא לאור את חיבורו על המשניות וקרא לו בשם לחם מן השמיים. שאל אותו עם הארץ אחד, הלו בתורה כתוב לחם מן הארץ, ומדוע ספרך נקרא בשם לחם מן השמיים? בחריפותו הישיב כסיל כאיבלתו, יש אכן שני מיני לחם, לעמי הארץ זה לחם מן הארץ, לתלמידי חכמים זה לחם מן השמיים. המשנה והגמרא במסכת ברכות דנים האם עדיף לומר מוציא לחם או כמו שאנו אומרים המוציא לחם. התוספות מביאים שם בשם הירושלמי נימוק חשוב מדוע עדיף לומר כפי שאנו אומרים המוציא, כי אם לא כן יהיה עירוב אותיות בברכה, שיאמר אדם ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם מוציא, ייבלה מם של העולם במם של מוציא, לכן העדיפו להוסיף היי המוציא. מקשה על כך אבי אבא הרבי מגור בעל האמרה אמס זכר צדיק לברכה, הלו ישנן ברכות רבות שיש בהן בעיה זו ולא תקנו ולא שינו, כמו למשל ברכת מתיר אסורים, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם מתיר אסורים, גם שם יש עירוב אותיות, המם של מלך העולם מתיר, לא תקנו לומר המתיר אסורים. על כך הוא אומר עדיין יש לתרץ, כמו שתרצו התוספות על קושייה דומה. תוספות יקשו שבמילים לחם מן הארץ יש שוב עירוב אותיות, המם של לחם עם המם של מין. תרצו תוספות שכאן אין מה לעשות, כי כך היא לשון הפסוק, להוציא לחם מן הארץ. לא רצו חכמים לשנות מילים של לשון הפסוק. כך אומר האמרה אמת, יש לומר גם לגבי מתיר אסורים, זה גם לשון פסוק, מתיר אסורים ולא המתיר, לא רצו לשנות. אבל מקשה האמרה אמת, מה נאמר בברכת מלביש ערומים, גם שם יש עירוב אותיות, מלך העולם מלביש ערומים, ושם אין זה לשון פסוק. כך גם בברכת הגומל, הגומל לחייבים טובות, גומל לחייבים, יש שם עירוב אותיות של האות למד ולא שינו. ישנם כאילו שמתרצים שהחשש הוא רק שאדם מברך על מזונו העיקרי על הלחם, כי קודם אכילתו אדם בהול הוא ממהר לחטוף את הברכה והוא לא ידקדק באותיותיה כראוי, לכן רק שם הוסיפו היי המוציא לחם מן הארץ. והרמב״ם ממשיך וכותב בהלכה זו, אכל דגן שלוק כמות שהוא, מברך לפניו בורא פרי האדמה ולאחריו בורא נפשות רבות, אכל קמח מברך לפניו שהכל ולאחריו בורא נפשות רבות. התוספות במסכת ברכות דף למד זיין פירשו בורא נפשות רבות וחסרונן, הכוונה היא לדברים החיוניים כמו לחם ומים, על כל מה שבראת זה תוספות של תענוגים כמו תפוחים וכדומה. מקשה אבי אבא הרבי מגור בעל האמרה אמת זכר צדיק לברכה, עכשיו הוא לא שתה מים ולא אכל לחם, מדוע הוא מברך בורא נפשות רבות וחסרונן עם הכוונה ללחם ולמים? ייתכן שיש לומר בדרך רמז, לפי מה שפירש המשך חוכמה על מה שחזל אומרים, הריאותי את מעשיי וכיפחתי את פרנסתי, הוא אומר הבריאה בעצם מתוכננת כך שמה שאדם חייב, מה שחיוני לו ביותר, הוא ימצא בחינם או כמעט בחינם בלי מאמץ גדול. אוויר לנשימה יש לכל אדם ואדם, מים אפשר בקלות להגיע למים צלולים מהנהר, וכמו כן המוצרים הבסיסיים כמו לחם אדם ימצא בקלות. המאמץ של הפרנסה מתחיל כשאנחנו לא רגועים ולא שבעים ורוצים עוד ועוד מותרות ותוספות. זה הכוונה, הריאותי את מעשיי והתחלתי לרצות יותר וכיפחתי את פרנסתי, לזה אין לו לאדם פרנסה עד שלא יזיע את זה, אבל האוכל הפשוט הבסיסי, הצרכים החיוניים הבסיסיים, זה יש לכל אחד מן המוכן.
אולי לכן מדגישים התוספות, זה הכוונה בחסרונן. השם ברא את הנפשות הרבות, וחסרונן גם כן נברא ביחד מה שחסר להן. לחם ומים והצרכים הבסיסיים. כותב הרמב״ם בהלכה ד', קמח של אחד מחמשת המינים שבישלו בקדירה, זה נקרא מעשה קדירה, ומברכים על זה בורא מיני מזונות. במה דברים אמורים? כשהיה אותו המין חשוב אצלו ולא היה תפילה, אבל אם היה אחד מחמשת המינים שעירב תפילה, אינו מברך אלא על העיקר ופותר את התפילה. וזה כלל בברכות, כל שהוא עיקר ואימו תפילה, מברך על העיקר ופותר את התפילה, בין שהייתה התפילה מעורבת עם העיקר, בין שלא הייתה מעורבת. אמר הרב הקדוש רבי משה מקוברין, זכר צדיק לברכה, זה הכלל, הכלל הזה רומז לנו כך, מי שדבק בהשם יתברך, שהוא העיקר, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, עיקרה ושורשה דכל עולמין, הוא פותר את התפילה, הוא ייפטר מכל העניינים הבלתי רצויים שנתפלים אליו. מצוי מאוד ששותים משקה חריף כמו ליקר וכדומה יחד עם מיני תרגימה, מיני מאפה. כותב המשנה ברורה שאף על פי שהמשקה חביב לו יותר, יברך על המרקחת או על המזונות קודם. ובביאור הלכה הוא כותב שכתב אליהו רבה בשם השלה הקדוש, לא יפה עושים ההמונים שמברכים על המשקה קודם. למרות זאת, כדי להצדיק את מנהגם, כותב בביאור הלכה, היות וכל המרקחת היא רק תפילה, עיקר מטרתה מלשתות את המשקה החריף. אף על פי כן, כותב בביאור הלכה, יש לברך קודם על המזונות, כי אחר כך יהיה לו דין של תפל, שרק בא להפיג את חריפות השתייה, ולא יהיה טעון ברכה כלל. מאבי מורי, הרבי מגור בעל הפני מנחם, זכר צדיק לברכה, שמעתי טעם נוסף לכך שהקפידו לברך על המשקה קודם, בשעה שהפה עדיין נקי מהפירורים, ואז תהיה הברכה במלוא פיו, כמו שנאמר, ימלא פי תהילתך. על דרך צחות היו חסידים אומרים, גזרו על המשקין להיות תחילה. בתוספות במסכת ברכות מבואר שכאשר היו אוכלים מפירות גינוסר המתוקים מאוד, היו מוכרחים להשיב את הלב במעט מליח. את המליח היו אוכלים יחד עם פת. במקרה כזה, העיקר הם פירות גינוסר, המליח תפל אליהם, ועקב כך הפת שהיא תפלה למליח נעשית גם היא תפלה לפירות. מברכים על הפירות, אומרים תוספות, ופותרים את המליח ואת הפת. מספר הגאון רבי משה סגל נובמסטה, זכר צדיק לברכה, המכונה רבי משה המבורגר, תלמידו של בעל החתם סופר, זכר צדיק לברכה, ומחכמי ירושלים, מספר שרבו החתם סופר נוהג היה בקידוש הרבה שבת קודש ביום לברך ברכת על המחיה ועל הגפן, על היין והעוגה של הקידוש. לאחר מכן היה שותה קפה עם קוביית סוכר ומברך ברכת שהכל. כי אמנם הקפה מדין משקה היה נפטר בברכת הגפן של היין, היין פותר את כל המשקין, אבל על הסוכר הסתפק. בעת נישואי החתם סופר, כאשר הוא שהה במשך כמה ימים עם חותנו הגאון רבי עקיבא איגר, זכר צדיק לברכה, מאוד מצא חן בעיניו מנהג חותנו, שהיה מקדים לאכול את הסוכר ולברך עליו ברכת שהכל, ואחר כך להמשיך ולשתות את הקפה עם הסוכר. כך הוא יצא מדי ספק. כך גם החל החתם סופר לנהוג, עד שבאחד הימים הוא הסיק מדברי התוספות שהזכרנו שגם התפל לתפל נפטר בברכת העיקר. מאז היה לו לפשיטות לבעל החתם סופר שהיין פותר את המשקה, וממילא הוא נפטר גם מברכה על הסוכר שתפל לקפה שנפטר בברכת היין. בשיטה מקובצת מובא על הפסוק נפתלי איילה שלוחה הנותן אמרי שפר, אומר התרגום, אחסנתי תהי מעבדה פירין, כלומר נחלתו של נפתלי
תיתן פירות, יהון מודן ומברכין על יהון, שיהיו מודים ומברכים על הפירות האלו. הדבר תמוע. כל נחלה של כל שבט, ארץ זבת חלב ודבש, נתנה פירות שברכו והודו עליהם, כמובן, על מה לא מברכים. אומר השיטה המקובצת, בחלקו של נפתלי היו פירות גינוסר, על הכינרת. יהון מודן ומברכין על יהון, יהיו כאלו פירות חשובים שהם יהיו העיקר, עליהם יברכו והם יפטרו אפילו את הפת, שהיא תהיה תפילה על המליח שיתפל לפירות, כמו שכתב התוספות שהזכרנו.